שלום, אמרו לכם שלילד שלכם יש תסמונת בראון, או שלכם יש תסמונת בראון, מה זה אומר בכלל? אני גיא ברנט יצחקי, אורתופטיסט ביחידה לרפואת עיניים ילדים ופזילה, במרכז הרפואי תל אביב איכילוב, יושב ראש איגוד האורתופטיסטים בישראל, וחבר סגל התוכנית ללימודי אורתופטיקה של האיגוד הישראלי לרפואת עיניים בהסתדרות הרפואית בישראל. אז דבר ראשון, בוא ניתן קודם כל כבוד למי שהתסמונת קרויה על שמו. הרולד בראון בשנת 1949 תיאר לראשונה רופא עיניים אמריקאי את התסמונת הזאת, ומה מייחד את התסמונת הזאת ומה אנחנו בעצם בדרך כלל רואים בתסמונת הזאת? אנחנו רואים שהעין שבה יש את תסמונת הבראון מתקשה בעצם לעלות כלפי מעלה במבט פנימה, זאת אומרת שאם יש לנו תסמונת בראון בימין, אז כשאנחנו נסתכל כלפי מעלה ושמאלה, זאת אומרת כשעין ימין תצטרך להסתכל כלפי פנימה ומעלה, היא תתקל בקושי לעלות לכיוון הזה. אותו דבר יכול לקרות לנו גם בעין שמאל, פה אנחנו יכולים לראות בתמונה שנמצאת לנו פה במסך בצד שמאל, דוגמה לתסמונת בראון בצד ימין, זאת אומרת כשהילדה מנסה להסתכל לצד שמאל ומעלה, עין ימין לא מצליחה לעלות, בעוד שעין שמאל עולה בצורה רגילה. אז ממה נובעת בעצם התסמונת הזאת? היא יכולה לנבוע מסיבות שונות, מולדות ונרכשות, נדבר עליהן, אבל תכלס, למה זה קורה? את העין שלנו מניעים שרישה שרירים, כאשר מה שמאפיין את השרירים האלה, שהם יכולים להזיז את העין בכיוונים שונים, ובדרך כלל בכל כיוון שאנחנו מסתכלים יש שני שרירים שפועלים, זאת אומרת שאם אנחנו רוצים להסתכל ימינה, יש שריר אחד שמושך ימינה, ויש שריר אחד בצד השמאלי של העין שמרפא. כלומר, שאם תדמיינו שיש לנו למעשה מעין כדור שיש בעצם שריר אחד שמושך אותו לכיוון אחד ושריר אחר שמושך לכיוון השני, אם שריר שמושך לכיוון אחד ייתקל בזה שהשריר שנמצא בצד השני הוא בעצם תפוס ולא יכול בכלל להיות להשתחרר, או לצורך העניין אם נדמיין כדור שיש שני קפיצים מצדיו וקפיץ אחד ממש תקוע, אז העין גם אם קפיץ אחד מושך את העין או את הכדור לכיוון אחד, השריר השני תקוע או הקפיץ השני תקוע ולא מאפשר בכלל לעין להימשך לאותו הכיוון. אז מה שמאפיין את תסמונת בראון בעצם זה שני שריר אחד מאוד ייחודי שנקרא השריר האלכסוני העליון, אנחנו יכולים לראות אותו כאן, שמה שמאפיין אותו שהוא בעצם שריר שעובד ביחד איתו בדרך כלל זה השריר התחתון האלכסוני. כאשר אנחנו מסתכלים כלפי מעלה ושמאלה בעין ימין, או כלפי מעלה וימינה בעין שמאל, בעצם יש שריר אחד בעיקר שפועל בעין הזאת, וזה השריר האלכסוני התחתון. אמרנו כבר שבדרך כלל כל פעולה מדובר בשני שרירים, שאחד צריך להרפות והשני שמושך את העין. אז דמיינו שיש לנו את הפעולה הזאת של העלאה של העין כלפי מעלה לכיוון פנים, לא משנה אם זה בעין ימין או בעין שמאל, שעליה אחראי השריר האלכסוני התחתון, אבל השריר הנגדי שבעצם אמור לא להפריע לו למשוך את העין, השריר האלכסוני העליון תפוס, ואז בצורה כזאת נמנעת ממנו העלייה של העין כלפי פנימה ומעלה. מה שקורה בשריר הזה שברובו בדרך כלל הוא גיד שנמצא במעין גלגלת כזאת שנקראת טרוכליה בחלק העליון של ערובת העין, בעצם דמיינו בעצם כמו גלגלת שאנחנו רוצים להרים דלי מהבאר, ויש בעצם חוט שאנחנו מושכים אותו, דמיינו שבאותה גלגלת יש מעצור, יש מחסום, וזה לא משנה אם בגלל שהחבל שנמצא בחלק הרחוק יותר מהגלגלת, זה עם הדלי שאנחנו מנסים ככה להרים, אם החלק הזה עבה או שמשהו תקוע בתוך הגלגלת, כשאנחנו מנסים למשוך את החבל, או כשהשריר מנסה, כאן החלק הזה של השריר בעצם תפוס כתוצאה מזה שיש לנו איזה פגיעה בגלגלת עצמה, בתרוכליה, או בשריר עצמו אם הוא מעובה לדוגמה לפני התרוכליה, או לפני הגלגלת הזאת, אז בעצם משהו נתפס לנו, ולכן אם אנחנו רוצים שהשריר שמעלה את העין יעלה אותה בצורה נכונה, ויש משהו שתופס מתופס מהחלק האחורי של העין ולא מאפשר לעין לעלות כלפי מעלה, לא בגלל שיש בעיה במשיכה של השריר שאמור למשוך את העין, אלא בשריר השני שאמור להיות רפוי והוא בעצם תפוס ולא יכול לזוז, הוא קשיח ולא מאפשר לעין לעלות למעלה, כי הוא תופס אותה בעצם הצד השני. כך שבעצם הבעיה העיקרית היא לא בשריר שמעלה את העין, אלא במשהו שתופס את העין ומתנגד
מהחלק האחורי להעלאה של העין כלפי מעלה. אז אם כך, הבעיה היא לא בשריר שאמור להעלות את העין, אלא בשריר שבעצם אמור להיות רפוי ולא להתנגד להעלאת העין הסופר אובליק או השריר האלכסוני העליון. וזה בדרך כלל יקרה לנו או באזור הטרוכליה, אמרנו האזור של הגלגלת הזאת שבו הגיד עובר, או שיש משהו לפני הטרוכליה, לפני הגלגלת הזאת שתופס או קולה את השריר, או שלא מאפשר לו מעבר רציף. מה אנחנו נראה בעצם כשאנחנו מסתכלים על הילד או על הילדה? אנחנו נראה שבדרך כלל לא תהיה הגבלה בתנועות העיניים לכיוונים השונים, וכמו שאמרנו, מה שמאפיין את תסמונת בראון, אם אנחנו מסתכלים פה על עין ימין, במבט כלפי מעלה בפנימה, אנחנו בעצם נראה שהעין לא עולה. יש לנו פה את זה כאן בדיאגרמה, כשהעין, שימו לב פה על החץ של מבט למעלה ופנימה, עין שמאל עולה כמו שצריך, ועין ימין תקועה ואיננה עולה. חשוב לזכור עוד לפני שנדבר על הסיבות לתסמונת בראון, שלעיתים רבות, בואו נראה קצת אחורה, שלעיתים רבות ההורים בעצם מתארים את המצב התקין כעין הבעייתית. מה הכוונה? בעצם בתסמונת בראון העין הבעייתית היא העין שלא מצליחה לעלות כלפי מעלה במבט פנימה ומעלה. הרבה פעמים ההורים בעצם מדווחים על המצב ההפוך, הם אומרים, העין השנייה של הילד שלי, לדוגמה במצב פה, העין שמאל בורחת יותר מדי למעלה. המצב העיקרי בעצם הוא זה שהעין ימין לא מצליחה לעלות כלפי מעלה, ולא שהעין שמאל בורחת יותר מדי כלפי מעלה, אבל לעתים ההורים מתארים דווקא את העין הנורמלית כעין הבעייתית, אז גם את זה חשוב לנו לזכור. שמה שנראה לנו כבעייתי בעצם הוא הנורמלי, ובעצם העין שלא נראית לנו בעייתית היא בעצם זאת שבה יש את ההפרעה. אז איך תסמונת בראון מופיעה? היא יכולה להופיע בצורה מולדת, זאת אומרת שכבר בסמוך ללידה אנחנו נראה את הקושי הזה בעלה של העיניים כלפי מעלה ובמבט פנימה, אבל גם בצורה נרכשת. וגם הטיפול וגם הבירור הוא שונה, כאשר יש לנו תסמונת בראון מולדת, בדרך כלל אין לנו צורך בירורים נוספים, אבל כשזה מופיע בגילאים מבוגרים יותר, וגם בילדות בגילאים של 3 ו-4, משהו שלא היה קיים מהלידה, זה מצריך בירור, זה יכול להופיע על רקע של טראומה, יכול להופיע על רקע של ניתוחים שונים מסביב ערובת העין, בסינוסים של האף אפיים, ניתוחי פרדות רשתית, אפילו ניתוחים של שיניים מסוימים תוארו ככאלה שעשויים לגרום לתסמונת בראון. דלקת בשריר העליון האלכסוני, אמרנו שאם יש משהו לפני הגלגלת שבעצם גורם לשריר להתנפח או להיות מצקתי או להיות פגוע, הוא לא יוכל לעבור בהגיד שלו בגלגלת, ולכן תהיה תפיסה שלא תאפשר שחרור של מה שאמור לאפשר העלה החופשית של העין כלפי מעלה ופנימה. גם מחלות סיסטמיות, זאת אומרת כלליות, כגון דלקת מפרקים או זאבת, יכולות לגרום לפגיעה באזור הזה של הטרוכליה, של הגלגלת הזאת, או באזור השריר והגיד, ולכן הטיפולים הם שונים, בבירורים שונים כאשר מקרה הוא מולד, או במקרה נרכש, מקרה נרכש מצריך בירור נוסף, למשל ביוכימיה, אם מדובר לנו בדלקת, בהדמיה, האם יש לנו אזור דלקתי באזור של הטרוכליה, אותה אזור של בו החבל הדמיוני עובר בגלגלת, הגיד של השריר עובר שם, אם זה כתוצאה מניתוחים שונים, צריכים לראות מה קרה שם, אז במקרים נרכשים בדרך כלל יהיה צורך בבירורים נוספים, שכוללים בדרך כלל הדמיה לאזור הזה, בהכוונה לאזור של הטרוכליה, אותו אזור שאמרנו שעשו להיות בעייתי, וגם הטיפולים בהתאם, אם יש צורך בניתוח, או במתן סטרואידים, או חומרים אנטי דלקתיים לאזור הזה של הטרוכליה. מה זה מפריע לנו בחיי היום יום? אז התשובה היא בעצם תלוי. יש מצבים שבהם הפזילה היא רק כאשר אנחנו מסתכלים במבט מעלה ושמאלה, שבינינו זה לא כזה מבט פונקציונלי בחיים, למעט אם אתה ילד קטן. אז נכון שכשילד קטן בדרך כלל כשהוא צריך להסתכל למעלה על מבוגרים, אז אנחנו נראה את הפזילה הזאת בצורה דרמטית יותר, אבל ככל שילד יגדל ויהיה בגובה של מבוגר יותר, הוא פחות יסתכל כלפי מעלה וגם הפזילה פחות תפריע לו או לסובבים אותו. יחד עם זאת, יש מקרים של תסמונת בראון שהם חמורים יותר, שבהם הפזילה לא מופיעה רק במבט כלפי מעלה
בפנימה, אלא גם כשאנחנו מסתכלים ישר, ואז הפזילה היא גלויה לעין גם במבט רגיל, ולא רק במבט האופייני לתסמונת בראון. מה האופציות בעצם מבחינת הטיפול בתסמונת בראון? אז ראשית, מתי מטפלים? טיפול הכוונה בדרך כלל, בצורה כירורגית, אנחנו לא מכירים אמצעים אחרים לטפל בתסמונת בראון. כאשר יש לנו פזילה משמעותית במצב מה שנקרא פרימרי, כאשר הילד מסתכל ישר ולא רק שהוא מסתכל כלפי מעלה, או שיש תנוחת ראש אבנורמלית, בדרך כלל אם יש לנו בעיה של עין ימין שהיא מתקשה לעלות למעלה לדוגמה בשמאלה, בתסמונת בראון בימין, אז אנחנו נראה בדרך כלל מנח של סנטר כלפי מעלה, צ'ין אפ, וטיפה סיבוב של הראש כלפי שמאלה, זאת אומרת אנחנו מביאים את העין לאזור הבעייתי שהיא לא מסוגלת להגיע אליו. אז אם יש לנו תנוחת ראש מאוד משמעותית בילד כל הזמן, ולא רק כאשר הוא מנסה להסתכל אל אזור מסוים, או אם יש לנו פזילה משמעותית גם במבט ישר, אז כן, זו אינדיקציה לטיפול ניתוחי גם כבר בילדות. אז אם נסכם, תסמונת בראון היא תסמונת שיכולה להיות מולדת או נרכשת. היא מתאפיינת בזה שהעין שבה יש את התסמונת מתקשה לעלות כלפי מעלה ובמבט ימינה. היא יכולה להיות גם בעין ימין וגם בעין שמאל, כ-90% מהמקרים הם בדרך כלל רק בעין אחת. חשוב לנו לדעת לגבי הילד, האם יש לו פזילה גם במבט ישר ולא רק במבט האופייני של כלפי מעלה ופנימה, והאם יש תנוחת ראש חריגה שנצפית בצורה תדירה. לגבי המצבים עצמם, הם יכולים להיות מולדים או נרכשים. נרכשים מצריכים בירור נרחב יותר, בדרך כלל שיכולול גם הדמיה. וזה הכל לגבי תסמונת בראון. שמחתי לתת אינפורמציה, תודה על ההקשבה.